So I took my guitar and I threw down some chords and some words I could sing without shame. And I soon song, and I played it around for some friends, but they all said the same. They said music's for fools, you should go to school, the future is prisons and math. So I did what they said, now my children are fed. They pay me to do what I'm asked. I forgot all my songs, now the words are all wrong, and I burn my guitar in a rage. But the fire came to rest in your white velvet breast, so somehow I just know that it's safe.
לעצור רגע. תוריד את הגיטרה במוניטור.
תודה רבה. Thank you.
Thank you.
שנה שאנחנו עושים ככה כנס ביטול מנויים של הארץ. אבל זה כיף. Thank you.
מדרגות בית אריאלה. ראיתי שיצאת מהמוזיאון, רציתי שתדעי ש
את שאול המלך אף פעם לא היו כזה פונטון ועם הדרכות בית אריאלה ראיתי שיצאת עם המנחים הנחמדים
סודי. אצבע לגננת ולא בנחיריים אלא בקורס אוכלים שניצל ויורקים את הסחוס הילדים ערוץ הילדים הערוץ המדהים שיחת סיכום שהמורה אמרה לאמא שלי ששמיעה אבסולוטית אין אבל שהיא מקווה שלאומנות יהיה מקום בחיים שלו. זה אומר עכשיו ברוריה. לא, עוד לא ברוריה. שתהיו בריאים
ותצליחו בחיים. נאחל יותם שתצליחו Yes, I am done.
אשר לכם משהו שהקלטנו אני ורם אוריון לפני הרבה שנים תחת השם נוודי ארוכף עוד לפני שזה היה אופנתי לרדת על מתנחלים אבי ציין יורם הוא ילד חמוד שגר באות מיל אוהב ללכת לבית ספר אוהב להתפלל יום אחד הוא הלך לטייל ופגש ילד מבני ישמעאל שנשך אותו פתחה
השיר האחרון הוא קצר מאוד. זה שיר שכתבתי כשהייתי בן 17. את המילים אני מצאתי בחוברת שהייתה מונחת על הפסנתר אצלנו בבית, כנראה של חוברת קריאה של אחי הקטן. למרות שהוא היה בן 12, גם הוא היה קצת גדול של החוברת הזאת, איך תבינו. אני כתבתי את זה באמצע הצפירה ביום השואה, אני לא יודע מה זה אומר עליי. באמת שיר אבל מאוד מאוד קצר, אז הצפירה הייתה רק דקה. שומעים ממנו משהו? זה רק שיר אחד. לעשות את הקטע של הדרן אם תרצו. השיר הראשון שכתבתי לפסיכופת, אבל היה לי רק בית אחד ופזמון וקצת דרדלה ובסוף הוא לא התפתח, אבל עכשיו השלמתי אותו.
המתעניינים, תמיד נשאיר לך שירים קרועים. שאני זוכר את זה. קקי פיפי, קקי פיפי, זה מה שכולם עושים, זה מה שכולם עושים בשירותים. קקי פיפי, קקי פיפי, זה מה שכולם עושים, זה מה שכולם עושים בשירותים. בבוקר אכלתי חביתה, אבל בלילה היא ברחה לי במיטה.
הגיל הכי גבוהה פשוט. סודות, עם הבייסים. תודה.